יא, אני לא מאמינה, זאת מהטיקטוק. אני עוקבת אחרייך. תודה, איזה כיף. אני יכולה להזמין? בטח, אהובה. אני אגב סתם שתדעי, החלום שלי זה להיות משפיענית. להשפיע בגדול. יא, איזה יופי. כן, וגם יש לי מיליון רעיונות מקוריים. מגניב. כמו מה? נגיד, לקחת סיפורים ארוכים של אנשים ולקצר אותם למשפט שניים. כמו, תקצר אח שלי. מישהו כבר עשה את זה? אז לקחת מיקרופון ולראיין ילדים קטנים מצחיקים. כמו שעושה שול. גם את זה כבר עשו? עשו. אז אני יודעת, אני אצעק משהו מצחיק תוך כדי שאני מבשלת מתכונים. עשו. אז להכין קפה ולצעוק, אז הקוקיס! עשו. אני לא מאמינה, החלום שלי התמסמס ככה ברגע. לא, מה פתאום? את פשוט צריכה להגיע לבית הספר לתקשורת של אוניברסיטת אריאל. תלמדי שם איך למצוא את הייחודיות שלה ולהיות הרבה מעבר למשפיענית. קבלי הכשרה למגוון עצום של מקצועות בעולם התקשורת. וואו. בואי נפגש אותי שם, 13.9. בטח אני באה. אגב, תגידי, מה אם לקחת את האחיינית שלי לעמוד לידה ושהיא תצעק דברים שמעליבים את דודה שלי? היה. טוב, ניפגש ב-13.9. אגב, תגידי, יש מצב את מחזירה לי עוקב? ככה כן, משפיענית למשפיענית לעתיד.